יש לנו ציר זמן, ציר מרחב מקום, ובתוך ציר הזמן קורים שני אירועים. וסיבתיות זה בעצם לומר שמשהו שקרה שצורה מסוימת במקום וזמן מסוימים, היא קרתה בגלל מקום וזמן אחר. הרי זה נקרא סיבה. מה זה סיבה? למה זה שבור? כי שברתי אותה, נגיד. עכשיו, אם אתה תחשוב מצד האמת, אתה תראה שמצד השכל הישר, אם אתה לא מנסה לעשות איזו מניפולציה, מצד השכל הישר, שום סיבה לא מחייבת את התוצאה. למה שום סיבה לא מחייבת את התוצאה? כי כל סיבה ותוצאה הן נמצאות בשתי מקומות וזמנים שונים. מצד האמת, אם אנחנו נחפש את הסיבה המחייבת, שום סיבה לא יכולה להיות מחייבת. למה? כי כל סיבה ותוצאה הן נמצאות במרחק של זמן ומקום שונים. וההיגיון הישר אומר שמה מחייב שזה שבזמן מקום מסוים קורה ככה, שבזמן מקום אחר קורה ככה. סיבה ותוצאה יכול להיות נכון רק על אותו רגע, כמו לדוגמה. אתה יודע למה יש פה קיר? כי יש פה קיר. זה יכול להיות סיבה, למרות שמצד שני מה זה אומר, אבל למה יש פה קיר מלכתחילה? אבל דבר שהוא מחויב מצד עצמו, מצד ההגדרה שלו, אתה יכול לומר, אוקיי, סיבה, סיבה ותוצאה. אבל אם אתה לוקח סיבה ותוצאה שהן לא מחויבות מצד ההגדרה, זאת אומרת, האם ההגדרה של יש פה ככה זה מחייב את זה שככה? האם ההגדרה של זרקתי את הנייר לאש מחייב את הנייר להישרף? האם ההגדרה של נייר בתוך אש שווה נייר שרוף, האם זאת ההגדרה? מי החליט את זה? אולי לא. תבין? ולכן יש פה בעיה מאוד רצינית למצוא את הסיבה האמיתית. אם אתה מחפש סיבה אמיתית, יש פה בעיה מאוד רצינית. כי אם אתה תגיד לעצמך, האם זה שככה זה מחייב את הרגע אחריו להיות ככה, אתה בבעיה. רגע, זה אומר גם שאני לא יכול לעשות משהו בשביל משהו. מה? זה אומר, בין היתר לזה אומר גם שאני לא עושה משהו. ואם אתה מבין את זה, יש פה מאוד היבט נוסף. מההיבט שאני אגיד לדוגמה, אתה קם בבוקר לעבוד בשביל שיהיה לך כסף, אתה הולך לאכול כדי לא להיות רעב. רגע, אבל האם זה שאני אוכל זה מחייב את זה שאני לא אהיה רעב? בסדר, אם אתה יכול שתאכל, תאכל, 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 ותהיה רעב. כאילו, מה, זה מחייב? מה, זה מצד ההגדרה מחייב את זה? לא. אתה מבין, אז אתה אומר, רגע, בשביל מה אני עושה את הדברים בכלל? אם הסיבה לא מחייבת את התוצאה, בשביל מה לעשות אותה? נגיד, בדוגמה של אכילה וסובה. מה זה, מה אני מגדיר כסובה? מה? תחושה שאני לא רוצה... מה הקשר בין שאתה אוכל לתחושה של סובה? זה מחייב איזה שתהיה סבא? לא מחייב. תורתי, תוכל להיות שמה מי יאכל הרבה והוא יישאר רעב? כן, לא מחייב. אלא מה, שבאופן כזה או אחר, בדרך כלל כשאתה אוכל, אתה נהיה סבא. אבל אם אתה חושב בשכל ישר, אז לא מחויב שזה יעבוד לך. עכשיו, איך זה קשור לנושא של בחירה חופשית? איך זה מתחבר לנו? כי בחירה חופשית לכאורה, אם נאמר שיש סיבה מחייבת לכל דבר, אז אין בחירה חופשית. אם נאמר שכל דבר שאתה עושה יש לו סיבה שחייבה אותו לקרות, אז אין לך בחירה חופשית. נכון? אם נאמר שכל דבר שאתה עושה יש סיבה שחייבה אותו לקרות, נכון. אז אין לך בחירה חופשית. גם אם שאתה עושה משהו שחייב את זה לקרות. אז לכאורה, מה שאמרנו עכשיו, זה בשורה טובה לבחירה חופשית. למה? כי זה אומר, תקשיב, גם אם אלוהים רוצה שתעשה, אבל מי אמר זה יחייב שתעשה? לא מחויב. אתה יכול להגיד לא, זה לא מחייב, הסיבה לא מחייבת התוצאה. אבל מצד שני, אתה אומר, רגע, אבל מצד שני גם אין לך בחירה חופשית. למה גם אין לך? כי מה זה בחירה חופשית? אני גרמתי לזה לקרות, נכון. אבל גם להגיד, אני גרמתי לזה לקרות, זה כבר לא יכול להיות נכון. כי זה שאתה עשית את הפעולה, זה לא מחייב שזה יקרה. אם אתה אומר ששום רגע לא אחראי על התוצאה ברגע הבא, בבית מסוים זה נותן לך בחירה חופשית. זאת אומרת, עכשיו אני יכול לשנות, כי אם כל דבר תלוי ברגע הקודם, איך אפשר לשנות? אז אין בחירה חופשית. אם תאמר שכל מה שקורה ברגע הזה, הוא תוצאה של הרגע הקודם. והרגע הקודם מחייב את הרגע הזה להיות כמו שהוא. אז איך יכולה להיות לך בחירה חופשית? לעומת זאת, אם... אז לכאורה אתה אומר, לא, שום רגע לא מחייב את הרגע הבא להיות כמו שהוא. אז יש לי בחירה חופשית, כי אני יכול לשנות, כן? אבל מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית פירושו שמה שקורה ברגע הזה זה תוצאה של מה שאני עשיתי ברגע הקודם. אבל גם מה שאתה עשית ברגע הקודם לא מחייב את זה לקרות. אז גם אין לך בחירה חופשית. אם אנחנו אומרים שיש סיבה מחייבת, אין בחירה, נכון? כן.
כל הסיבות מחייבות את התוצאות. ומאחר שאתה לא מסובב הראשון, או לא ידוע לך שאתה מסובב הראשון. מידך גיסה, גם אם אני מוכיח שאין סיבה. שמה שקורה ברגע הזה הוא לא תוצאה מחויבת של הרגע הקודם. אז גם כן אין בחירה. לא, כי לכאורה, אתה אומר, טוב, אז יש בחירה. הנה, אני יכול לשנות. אבל לא, אבל מה זה טוב? אבל בחירה מושתתת על סיבתיות. אם אין סיבתיות, אין בחירה. אם אין סיבתיות, אין בחירה. גם מצד שני, אתה יכול להגיד שאם אין סיבתיות, מה ההפך של בחירה? נגיד, כפייה. אם אין סיבתיות, גם אין כפייה. שים לב. אם אנחנו אומרים שאין סיבתיות, סליחה, אם יש סיבתיות, אין בחירה. כי אם כל דבר הוא תוצאה של משהו קודם, אין לך בחירה. עכשיו, אם אין סיבתיות, גם אין בחירה לצורך העניין. למה גם אין בחירה? כי אם שום דבר הוא לא תוצאה של הקודם, מה שאני אגיד אני בחרתי, זה לא קשור אליך בכלל. זה קרה כי זה קרה, אתה עשית כי עשית, לא קשור אחד לשני. עכשיו, אז השאלה מה אתה מגדיר בחירה? אתה יכול להגיד בחירה מוגדרת כדבר שאני חווה שאני רוצה אותו, אבל אם הוא לא תלוי בי אז אני עדיין בחרתי אותו, השאלה מה הכוונה בחירה. אבל מהיבט נוסף, גם ההפך של בחירה לומר כפו עליי, גם זה לא שייך להיות נכון, כי אם לומר שכל דבר קורה בפני עצמו, אז גם אף אחד לא כפה עליך שום דבר. מי כפה עליך? להגיד כפו עליי, זה בעצם להגיד אני עושה בסיבתו של מישהו אחר. בחירה זה אני עושה בסיבתי, כפו עליי זה אני עושה בסיבתו של מישהו אחר. אבל אם כל דבר הוא לא קשור לסיבה של משהו אחר, אז לא שייך להגיד כפו עליי ולא שייך להגיד בחרתי, שניים לא שייכים. נכון או לא? ואם נאמר שלכל דבר כן סיבה, אז גם לא שייך לומר לא בחירה ולא שיעבוד. כי אם נאמר, כי אתה לא יכול להגיד בחרתי, כי כל דבר הוא תוצאה של הקודם. אתה גם לא יכול להגיד מישהו שיעבד אותי, כי הוא לא שיעבד לך, גם מישהו שיעבד אותו, זה תוצאה גם של הקודם. אז מה תגיד? תגיד לא, יש אחד ראשון שהוא עושה את הכל, נניח. אבל אז תשאל את עצמך את השאלה הפורסמת, אוקיי, והוא עושה את זה עם בחירה או בלי בחירה. האם הוא עושה את זה מתוך בחירה או מתוך שיעבוד? הראשון, אז נגיד שיש סיבה ראשונה. האם הסיבה הראשונה, המסובב הראשון שפועל מתוך הסיבה הראשונה, האם הוא פועל מתוך בחירה או מתוך אין בחירה? מישהו מכריח אותו? לא. משהו בוחר לעשות את זה? למה הוא בוחר לעשות את זה? כי ככה הוא רוצה, ולמה גם מה הוא רוצה? כי הראשון, למה זה קרה? מעצמו? מה זה מעצמו? כשזה קורה מעצמו, זה נקרא אין בחירה או בלי בחירה? זה נקרא כפוי או נקרא בחירה חופשית? אני חושב שיש סיבה ראשונה, אבל אני אגיד שהסיבה הראשונה, עכשיו בוא נלך נגיד על עוד כיוון. השני הראשון. בוא נניח לצורך העניין, נגיד שיש מסובב ראשון. נגיד לצורך העניין, נגיד שכל דבר נגיד קורה מעצמו. האם כשכל דבר קורה מעצמו, האם בעצם זה אומר שהוא מחוק? אז מה זה אומר? שהוא קורה עם בחירה או בלי בחירה? האם הוא חייב לקרות או לא? לכאורה אתה יכול להגיד, אם שום דבר לא גרם לזה לקרות, אף על פי כן זה קורה, כנראה שזה היה חייב לקרות. אם זה לא חייב לקרות, אז למה זה קורה? מצד שני, אם זה חייב לקרות, אז למה זה משתנה? או במילים אחרות, מה מחייב את זה לקרות דווקא כאן? דווקא כאן ועכשיו, במקום ובזמן הזה. רגע, אם זה בלי בחירה, אז איזה שאלה יש אם זה בלי בחירה? איזה שאלה למה? מה? איזה שאלה למה? ביחס אם אנחנו אומר שהראשון זה בחירה. מה זאת אומרת אם נאמר שהראשון? אני גם לא מבין ביחס לראשון מה זה שהוא בוחר או בהכרח. מה המשמעות של זה, הראשון? נגיד שיש מישהו ראשון שהוא עושה את הכל. נגיד שיבוא מישהו ויגיד, תקשיב, הפירוע, הפתרון של המשוואה הוא שיש אלוהים שהוא עושה. מה זה הראשון? איך אני מגדיר ראשון? מישהו שהוא עושה בלי שאף אחד מכריח אותו. בסדר. אז למה הוא עושה? האם כשאתה עושה בלי שאף אחד מכריח אותך זה נקרא שאתה עושה עם בחירה? אז בראשון אנחנו שואלים גם מה זה בחירה בראשון. השאלה מה אתה מגדיר בחירה בכלל. אתה יכול להגיד בחירה פירושו שעצמותו מחייבת את זה. ולא שום דבר שחיצוני לא, אז עדיין לא בכלל בחירה. אתה יכול להגיד עצמותו מחייבת את זה. מקיצור, אם אתה תתבונן בדברים, אתה לא תתייחס יותר למילה בחירה. בחירה או סיבה, או כל המושג הזה של סיבה ותוצאה,
סיבתיות, בחירה, אין בחירה, אני עושה כי אני רוצה, כי אני חייב, חייב, אפשרי. כל המושגים האלה זה משחקי מילים שקיימים רק כשאתה לא חושב על ההתחלה. אם אתה חושב על ההתחלה, מחויב ואפשרי זה אותו דבר, או אין דבר כזה מחויב ואפשרי, או סיבה, או סיבת, או הכל אקראי, או הכל סיבתי זה אותו דבר. אם אתה לא מפעיל את המוח כל כך, יש דברים שאתה אומר, זה סיבתי, זה אקראי. אם אתה מפעיל יותר את המוח, אתה רואה שזה די מטופש, להגיד את זה. כי לא שייך להגיד אקראי ולא שייך להגיד סיבתי. לא שהכל אקראי, גם לא שהכל סיבתי. או שהכל אקראי או שהכל סיבתי? לא, אני אמרתי שזה לא זה ולא זה. אבל איך אני שולל... רגע, לא, איך אני שולל סיבתיות? איך אני מוכר לשכל של... כי היא לא מחייבת, כי אתה לא יכול להוכיח שמשהו מחייב משהו. זה שאני לא מוכר, זה לא אומר שזה לא סיבתי, אבל... נכון, וזה שאתה תגיד שזה סיבתי, זה לא מוכיח שזה לא אקראי, נכון? מה זה סיבתיות? אתה לא יכול להשתכנע שזה סיבתי. נכון שלך אומר, רגע, אבל מי אמר זה מחייב? מחויב? לא מחויב, אז אם זה לא מחויב, זה לא סיבתי. מה זה סיבתי? סיבתי פירושו שזה מחייב את הדבר לקרות. האם אתה מסוגל לדמיין שמשהו מחייב משהו אחר לקרות? למה שהוא יחייב אותו לקרות? כי הוא קרא... כי אם הוא... אתה זוכר מה אני שאלתי? כן. מה שאלתי? למה מחייב שיש סיבתיות? מה? האם אתה מסוגל לדמיין דבר שמחייב משהו אחר לקרות? כן. דוגמה, אם אתה קורא את הנייר, זה מחייב אותו להיות קרוע? כן. למה? אתה לא יכול ברגע אחד לקרוא אותו ברגע שאני יישאר שלם? כן, אני רואה את התהליך. אבל זה אומר... התהליך הוא רציף והגיוני. מה זה אומר הגיוני? זה שאתה רואה את התהליך זה עובדה. התהליך הוא רציף... רגע, שנייה, שנייה, גם פה עשית מניפולציה. אתה רואה דברים שקורים, אתה מגדיר אותם כתהליך, ואתה מגדיר את זה כתהליך הגיוני. זה שהגדרת את זה כתהליך, זה כבר המספרים של הלוטו. זה המספרים של הלוטו, זה גם בתהליך? זה גם תהליך. מה זאת אומרת? זה תהליך, עוד מספר, עוד מספר, עוד מספר, תהליך. אז מה זה אומר? שזה סיבתי? או שזה באופן אקראי יש כמה דברים שקורים אחד עד השני? סיבתי. מספרים של הלוטו, זה באופן אקראי או באופן סיבתי? מספרים של הלוטו, זה באופן אקראי או סיבתי? סיבתי. יש משהו שהוא אקראי בעיניך? אקראי? כן. אקראי זה משהו שנעלם פה ומופיע פה, או מופיע פה. למה? כי אתה לא מבין מה הסיבה? כל עוד הוא נמצא פה ואני רואה את התהליך שהוא הגיע לפה, אז אני רואה שזה סיבתי. ואם הוא נעלם מפה, הוא הגיע לפה... זאת אומרת, אם העת הזה נגיד עכשיו יעלה מפה ויופיע שם, זה אקראי. כן. אבל אם נגיד העת הזה פתאום יזוז לאט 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 לשם, זה סיבתי. כן. איך הוא זז לשם? מה, כי ראית איך הוא זז? כן. איך זה קשור לסיבתי ואקראי? למה הוא זז? לא הבנתי. אם הוא נעלם מפה ועובר לשם, או אם הוא זז לשם, זה משנה אם הוא סיבתי. מה זה משנה בכלל לסיבתי ואקראי? כי אני רואה את הרצף של... אז מה? של איך הוא קרה. לא איך זה קרה, אתה לא רואה איך זה קרה, אתה רואה מה קרה בין לבין. אתה רק את ההבדל עובדתית, אתה ראית מה קרה, אתה לא ראית איך זה קרה. אני רואה את התהליך עצמו. אתה ראית, תקשיב. אם השעה היא 7:00 בשנייה, ובשעה 7:10 שניות, והעת הזה נמצא פה, בשעה 7:10 שניות הוא פה. אתה לא יודע מה קרה בדרך, אתה בבעיה. אבל אם בשעה 7:00 הוא פה, וראית שנייה, עד שהוא פה. אז אתה אומר, ראיתי את התהליך, אבל אתה לא ראית את התהליך, אתה ראית 10 דברים שקרו. אתה חלטת שזה תהליך. ראיתי, זה לא 10 דברים, אני רואה את כל התמונה ברצף. אבל מי מחליט שזה קשור דבר לדבר? איך הגעת למסקנה שיש קשר בין הדברים? מה? הרי יש לי אמנה. שמה? שאם הוא זז, ואני רואה את זה זז, אז יש קשר בין זה, שזה סיבתי. איך הגעת לזה? איך הגעתי לזה? כן, איך הגעת לזה? שהתהליך הוא רצוף. אם הפיל שותה מים, ואחרי שהוא שותה מים הוא מתחיל לדבר. זאת אומרת שבגלל שהוא שותה מים הוא מדבר? מה הקשר? תזוזה של דברים, הם רצופים. מה זאת אומרת? אנלוגיים, זה רצוף, אני רואה שזה סיבתי. מה זה סיבתי בעיניך? סיבתי זה משהו... משהו שחייב לקרות. לא. אנחנו מדברים על סיבה שחייבת לקרות, לא על סיבה של למה זה קרה, כי קודם קרה ככה. זה לילדים קטנים. השאלה, מה חייב, מה גרם לזה של להיות חייב לקרות? פעל על זה אנרגיה, זה זז.
אנרגיה. לא, אבל כאילו, מה זה סיבתי? סיבתי זה משהו שאני לא... טוב, אם יש אנרגיה בסיפור, אז כאילו, מה אנחנו יכולים לעשות נגד האנרגיה? לא, זה לא משנה אנרגיה, טוב. נו. מה זה, מה ההבדל בין הקראי לסיבתי? שאני יודע, מה קראי, אני לא יודע איך זה קרה. יש מרחב מקום, יש מקום ספייס, יש זמן. בכל זמן ומקום יש משהו אחר, נכון? אתה חושב שמה שיש בזמן הזה, במקום הזה, מכריח את הזמן במקום הבא להיות משהו אחר? זה שיש פה כיסא, זה אומר שחייב להיות פה קיר? קשור? זה שעכשיו קורה משהו, זה חייב להיות שם משהו אחר? מה קשור? יש שני מקומות שונים, שני זמנים שונים. בדרך כלל, כשקורה משהו אחד, אחריו קורה משהו אחר. ואז אתה אומר, אז זה הסיבה. מי החליט שזה הסיבה בכלל? אם אתה כל פעם שהוא זורקים קוביות, היית רואה שאני מוכרח ספרה 3, יצא 8, 6 נגיד, דוגמה, היית אומר, וואלה, אתה יודע למה יצא 8? קודם יצא 3. אבל זה לא חייב להיות קשור. זה... אם אתה עכשיו, אתה, תלך למחשב ותגיד לו להביא לך מיליון מספרים אקראיים, מ-0 עד 9, אבל מיליון פעם להביא את זה. ואתה תלך ותחפש, אתה תמצא שיש שם צירופים שחוזרים על עצמם. נגיד, הספרה 5 ו-6 חוזרות אחת אחרי השנייה. אז מה זאת אומרת? שהספרה 6 הופיע שם, כי לפעמים הופיע 5. אני יודע שזה סיבתי. מה? אני יודע שזה סיבתי בסופו של דבר. מה סיבתי? כל... הכל סיבתי? מה? הכל סיבתי? כן. יש משהו שהוא לא סיבתי? יכול להיות, אבל אני... מה יכול להיות לא סיבתי? פיזיקה יכולים להיות דברים הסיבתיים, אבל... אתה ראית פעם משהו שהוא לא קורה בצורה סיבתית? אתה אומר משהו, אתה יודע מה קורה שם מילה אקראיות? כן. מה זה אקראי? הדבר האקראי זה שאני לא מבין איך הדבר אחד, אני לא יכול להסביר אותו. אתה רציני, אתה רציני. אם אני לא מבין משהו, זה הופך אותו לאקראי, ואם אני חושב שאני מבין אותו, זה הופך אותו לסיבתי. זה נראה לך רציני? אוקיי, בוא נסכים איתו. הוא אומר כזה דבר, אם אתה חושב שאתה מבין למה זה קורה, אתה קורא לזה סיבתי, אם אתה לא חושב שאתה מבין למה זה קורה, אתה קורא לזה אקראי. אבל האם יש קשר בין זה לבין המציאות? לא בהכרח, יכול להיות שאתה חושב שאתה מבין למה זה קורה, וזה קורה באופן אקראי, ויכול להיות שאתה לא מבין למה זה קורה, וזה היה קורה באופן סיבתי. מה הקשר אם אתה מבין למה זה קורה? בסופו של דבר... אם אתה עכשיו תתפלל וירד גשם, זה אומר שהגשם ירד בגלל שהתפללת? יש הרבה אנשים דתיים שגידו שהגשם ירד כי התפללת. אתה לא מכיר את זה, למה היו תאונות דרכים? כי הם נסעו בשבת. והם מבינים את זה, יש להם הוכחות. אז מה זה אומר? ואם אני אשפוך מים, אז הוא ישפך, אז זה קצי אותו. למה? מים? אם אתה שופך, זה מחייב שהמים ישפכו? לא יכולים לעצור? אם בתנאים רגילים, אז כן, זה מחייב. ומי מחליט שהתנאים רגילים? מחייב, אני לא יודע, אבל אם התנאים רגילים, אז הם חייבים להיות רגילים? לא. יפה, זה לא מחייב. לא, אבל אם כן הם רגילים... אתה אומר, אם הם יהיו חייבים להיות ככה, אז הם יהיו חייבים להיות. אם התנאים רגילים, אז הם פועל. איזה תנאים? אבל מי מחליט שהתנאים יהיו רגילים? התנאים... מה זה תנאים רגילים? אם יקרה כמו שתמיד אתה זוכר שקורה, אז זה מחויב. זה מה שאמרת. כן. אבל עדיין זה לא אומר שזה מחויב, זה כמו אם אני רגיל לראות משהו ויקרה עוד פעם, אז זה מחויב שזה יקרה. אבל... אם אני רגיל לראות משהו ויקרה עוד פעם, אז זה מחויב. אתה לא יכול להחליט בכלל. אין לך בחירה. זה לא משנה. לא, בסוף, נגיד... אתה קם בבוקר לעבוד, לדוגמה, נכון? נניח, אתה לא קם בבוקר לעבוד, אתה עושה דברים אחרים. בסוף אתה שואל את עצמך, למה אני עובד? אני עובד כי אני רוצה שיהיה לי. אתה אומר, רגע, אבל מצד האמת, אם אני אעבוד בטוח יהיה לי, הרי יכול להיות שיהיה לי, בלי קשר לזה שאני אעבוד. יכול להיות שאני אעבוד ולא יהיה לי. בשביל מה להתאמץ כל כך הרבה, מה שיש לך לא תלוי מה שאתה עושה בכלל. אוקיי, ואף אחד לא חושב, אף אחד לא חושב. מי זה אף אחד? אף אחד. לא הבנתי. אתה לא נחשב לאף אחד? לא הבנתי, כאילו, מה אתה מכיר? לא, אף אחד לא קם, לא הולך לעבוד, וחושב שאולי לא ישלמו לו. באמת, אתה יודע כמה אנשים עובדים ואין להם כסף בסוף החודש? אתה יודע כמה אנשים לא עובדים ויש להם כסף בסוף החודש? אז הם לא יצאו לעבוד, זה לא מצליח. יש אנשים שיש להם כסף. אז למה שהם... תקשיב רגע, יש אנשים שגם אם לא הלכו לעבוד, יהיה להם כסף, ועדיין הם הולכים לעבוד. מה ההוכחה? שהם עובדים כי הם עובדים, ויש להם כסף, כי יש להם כסף, שלא קשור בכלל אחד לשני. נכון.
יפה. אבל אם בן אדם הולך לעבוד בשביל כסף, הוא הולך לעבוד בשביל כסף. זה לא אומר שהוא יקבל אותם. כל קבלת ההחלטות שלך בעולם מושתתת פה על, אני אתן לך דוגמה, כל ההחלטות שלך, כל התחושות שלך, קשורות לסיבתיות. אתה מחליט החלטות לפי סיבתיות, אם אין סיבתיות אין טעם להחליט. יפה, עכשיו דבר נוסף, לך זה ברור, אתה צריך הכל ברור, אתה חכם. שנייה, אתה תקשיב. מה שלא ברור לך, זה מה לא ברור לו. אתה מאוד חכם שזה ברור, אבל לא ברור לך מה לא ברור לו, לכן אתה לא הכי חכם. עכשיו תסתכל, תראה. דבר נוסף, אם מישהו נגיד זורק עליך אבן ברחוב, אתה מאשים אותו, נכון? למה? הוא הסיבה. אבל מי אמר שהוא הסיבה? אולי הוא לא הסיבה. דרך אגב, אם אתה עושה טעות, אתה מאשים את עצמך, כי אתה אומר, אני הסיבה של הטעות. אז אולי אם היית חושב שאין סיבה, אז גם לא היית מאשים את עצמך יותר בכלום. לא היית מאשים אף אחד בכלום, לא משבח אף אחד בכלום. אין טוב ואין רע, נגמר הטוב והרע גם כן. אם אתה תבין את זה, אז גם יכול להיות שאין טוב ורע. אז גם יכול להיות שאין טוב ורע בכלל. למה אולי אין טוב ורע? כי מה זה טוב? טוב, פירושו זה יעשה משהו שאני רוצה. רע זה יעשה משהו שאני לא רוצה. אבל אם מה שאני רוצה לא קשור בכלל למה שקורה, אז מה קשור טוב ורע? זה בתהליך סיבתי? תקשיב, נגיד לדוגמה שאתה אומר על משהו, הוא אדם טוב, הוא יעשה לי טוב. למה? אתה אומר, הוא הסיבה של הטוב. אבל אם היית בטוח ב-100% שאין קשר בין מה שקורה, בין מה שזה ברגע הזה לרגע הבא, אתה בטוח בזה ב-100%. במילא לא שייך להגיד לאף אחד תודה, ולא שייך לבוא לאף אחד בתלונה, ולא שייך לך להתגאות על מישהו, ולא שייך לך להיות ברגש נחיתות. למה לא שייך להתגאות? כי אם אתה מצליח במבחן, אתה אומר, למה הצלחתי? כי למדתי, אבל זה לא קשור לזה שלמדת. אבל אני לא חושב ככה. אני חושב שהכל סיבתי. אתה חושב שהכל סיבתי? כן. תראה, זה שאתה לא חושב שהכל סיבתי זה ברור, נכון? אני חושב שהכל. זה שאתה לא חושב שהכל סיבתי זה ברור. כי אם אתה חושב שהכל סיבתי, לא היית יודע מה זה סיבתי, נכון? למה לא? אם אתה חושב שהכל סיבתי ואין שום דבר אקראי, אז מה זה סיבתי? אתה יכול לדמיין את המילה אקראי. מילה סיבתי אומרת לך משהו? כן. יש משהו שהוא לא סיבתי? לא. אז מה זה סיבתי? סיבתי זה... תסביר לי מה זה סיבתי, מה זה סיבתי? סיבתי זה מסובך. תן לי דוגמה לסיבתי ותן לי דוגמה ללא סיבתי. סיבתי זה פעולה שמעוררת פעולה. ומה זה... ואני מבין את ה... אז מה זה לא סיבתי? כשאתה לא מבין את החיבור? כן, כשאני לא מבין את החיבור. אוקיי, אז זה לא סיבתי. יש הרבה דברים. אבל הכל סיבתי. כל דבר אתה מבין את החיבור? כן. כל דבר, בוא למה אתה מבין את החיבור, למה הוא קורה? למה נזכור שהוא יעלות או יצא דווקא חמש? אני לא חייב להבין את זה, אבל... כדאי לך. לא, אני לא חייב להבין את כל החיבורים, אבל זה שזה נכון, זה נכון. טוב, ולמה הכל קורה בעצם? בוא ספר לנו, למה זה קורה באמת? אמרת שהכל סיבתי. יש סיבה שאין לה סיבה שקדמה לה? ולכל דבר יש סיבה. כל דבר יש סיבה. ולמה הסיבה הזאת היא ככה ולא אחרת? איזה סיבה? כל סיבה. תן לי דוגמה נגיד. נגיד שאתה לוקח נייר ושורף אותו באש, הוא נשרף. מה הסיבה שהוא נשרף? כי זרקת אותו לאש? לא. אז מה הסיבה שהוא נשרף? תהליך פיזיקלי. ולמה התהליך הפיזיקלי הוא ככה? למה הוא ככה? כן, למה הוא ככה? מה הסיבה שהוא ככה? כי ככה נקבע שהוא קשה ככה. אני חושב שזה אחרת, אתה כמו בן אדם דתי. למה זה קורה? כי אלוהים עשה, ואם הוא ברא את אלוהים הוא תמיד קיים. מה הסיפור שלך? כי ככה החוקים יקבעו שזה... החוקים קבעו? כן. ומי קבע שהחוקים יקבעו ככה? החוקים קבעו את עצמם, מה? החוקים תמיד יהיו ככה. ולמה הם תמיד היו ככה ולא אחרת? זה דבר קבוע. מה קבוע? חוקים קבועים. חוקה פיזיקה קבועים? לא משתנים. ולמה הם דווקא ככה? אין בעיה. אוקיי, אתה אומר הם תמיד אותם חוקים. אבל למה החוקים הם גם חייבים להיות ככה? אתה אומר לי הם תמיד ככה, אבל האם זה שהם תמיד ככה? זה אומר שהם חייבים... רגע, הם יכולים יום אחד להשתנות בעיקרון? לא יכולים להשתנות. למה? כי אתה יכול לדבר. לא, כי... אחרת הם... אתה יכול להוכיח שהם לא יכולים להשתנות. אתה יכול להוכיח הוכחה לוגית, שכלית, לשכנע מישהו שהחוקים, שחוקי הפיזיקה לא יכולים להשתנות? אם הם משתנות? אתה יכול להוכיח בשכל שחוקי הטבע לא יכולים להשתנות? אתה יכול להוכיח את זה? אם הם משתנו... אתה שמעת מה אני שאלתי? אם הם משתנו, העולם לא יהיה קיים, נגיד. אין דבר כזה.
משתנות. זה לא נכון, כי קיים עולם אחר. אבל בוא נניח ש... האם אתה יכול להוכיח שחוקי הפיזיקה לא יכולים להשתנות? לא. לא, אוקיי. עכשיו חוקי הפיזיקה יכולים להשתנות? אוקיי. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אוקיי. נכון? זאת אומרת, זה לא מחויב שהם יהיו ככה. אה? לא. לא מה? לא מחויב שהם יהיו ככה. יפה, אז למה הם ככה? מה, הם ככה? כן. ככה הוחלט שהם ככה. מי הוחלט? מי זה הוחלט? לא, אבל אמרת שלא כל דבר יש סיבה, אז תמצא לנו עד הסיבה הראשונה. כל עוד יש סיבה, יש סיבה. כל עוד יש סיבה, יש סיבה. הבנתי, אבל לא תמיד יש סיבה. כל עוד החוקים הם קיימים, אז אני מתייחס אליהם. אם הם השתנו, אז שישתנו, אבל כל עוד הם קיימים, אני מתייחס אליהם כמו שהם. אוקיי. אבל מה בסופו של דבר, כאילו, מה זה משנה? אתה חושב שזה לא משנה? אבל זה... אתה חושב שזה לא משנה? מה זה נותן לי? אתה חושב שזה לא נותן לך כלום? אני לא מבין מה זה נותן. אתה חושב שזה לא נותן... אוקיי. אתה לא מבין מה זה נותן? לא. אז למה הצטרפת לדיון? בשביל להבין מה זה נותן. לא נכון, עכשיו אתה עושה מניפולציה. יכולת להגיד, אני רוצה להבין מה זה נותן. למה אתה מתחיל להתווכח בכלל? יש סיבה, אין סיבה, כן סיבה, אין סיבה. מה זה אכפת לך? תגיד, אני לא מבין מה זה נותן וזהו. אבל זה עניין אותך להתווכח על זה. עכשיו אתה משחק אותה שזה לא במה זה נותן. אני לא הבנתי מה זה נותן. אבל מה שאלת מההתחלה? שאתה לא מבין מה זה נותן? אמרת לא נכון, לכל דבר יש סיבה וברור שיש סיבה. אני מההתחלה אמרתי שהכל סיבתי וזהו. אבל למה אמרת את זה? אבל זה לא חייב. כי ככה, כל עוד יש את החוקים, אז אני מתייחס אליהם ככה. אני לא יכול שיש חוקים ולהתעלם. אתה לא יכול. אני לא יכול להתעלם מהחוקים. אז אל תתעלם מהם, מה אתה רוצה? אבל... אז מה זה נותן לי בכלל... לא נותן כלום, שום דבר. שנייה, לא נותן כלום. אבל זה לא... תמתין אתה, מה אכפת לך? תמתין. נגיד שאין לי בחירה, נגיד שאין לי בחירה. אז מה זה נותן לי? כלום. אולי תעבוד פחות קשה, לא בא לך לעבוד פחות קשה? אם לך אין בחירה, זה אומר שגם לבחורה אין בחירה, נכון? אתה כל כך מתאמץ להרשים אותה, אם היא לא יודעת שאין לה בחירה, אז אתה יודע, כאילו לא חבל על המאמץ. ההפך. ההפך. אם... אין לה בחירה, אז אתה סתם מתאמץ. נכון. אתה לא משקיע, אתה לא מתאמץ. אבל אם זה כן סיבתי, אז כן נשמע. אם, אבל אמרת אם אין בחירה, אז אולי זה ישנה את כל היחס שלך. אמרתי שכן יש סיבה. אה? כל סיבתי, אמרתי שהכל סיבתי, לא אמרתי שהכל... אתה אמרת, אבל אם אין בחירה, מה זה משנה? כבר אמרת את זה? אני מסביר לך מה זה משנה, כי אם אין בחירה זה משנה מאוד. אבל אני כן חושב שיש בחירה. נכון, אבל אתה אמרת מה זה משנה אם יש או אין, נכון? כן. אני מסביר לך, כי אם אין, זה משנה את כל היום-יום שלך. אם יש, מה זה כן משנה? אם היית יודע שאתה רובוט, והיית נגיד, אם עכשיו הייתי לוקח אותך לחדר האחורי של העולם, מראה לך את ההוא שיושב, מפעיל אותך, אומר לך, תקשיב, אנחנו כבר במטריקס, בוא, אני אקח אותך, אני זה, ואני ממש מראה לך את ההוא, אני אומר לך, הנה, אתה רואה, זה הדגם המקורי. כל מה שעשית כבר נמצא פה בסרט, ואנחנו נגיד לך גם מה תעשה מחר, אתה בטוח שאתה רובוט. מה, זה אותו דבר מבחינתך? כן, אתה עדיין תפחד מה יקרה לך, אתה עדיין תתאמץ לקבל החלטות נכונות. כן, אני עדיין מפחד מה... בשביל מה? כי ככה, כאילו, כי ככה תכונתי, מה משנה? אם הכל אקראי, אני עדיין מפחד, וגם אם הכל סיבתי, אני עדיין מפחד. אבל אם הכל נגיד סיבתי, אז למה אתה מחפש סיבה למה אנחנו מדברים על זה? ככה אנחנו רובוטים ותוכנתנו לדבר על זה וזהו. אמרת שהם לכל סיבתי? כן. לכל סיבתי, אז אני צריך להבין. אתה חושב שהכל סיבתי? כן. אוקיי, אז זה הכל סיבתי ואתה יודע למה אנחנו מדברים על זה? כי הוא רובוט והוא תוכנת להתעניין בזה. הרי גם אם הוא אוכל זה לא מביא לו שום דבר, נכון? בינינו, אם הוא אוכל, מה זה ייתן לו שהוא יחיה עוד? בסוף הוא ימות בכל מקרה, נכון? אז מה זה נתן לו שהוא אוכל? אז למה הוא אוכל? כי הוא אותו רובוט והוא תוכנת לאכול, נכון? מה זה עוזר לי? להצמד לאחד מבואי. זה לא עוזר לך כלום, אני תקשיב, אתה רוצה את האמת, הכל סיבתי, אתה רובוט, שום דבר לא עוזר לך בשום שלב. זהו. זה גם מה שאני חושב. מה נעשה עם זה? אין מה, אתה לא צריך כלום, אני מסביר לך, אנחנו רובוטים, אנחנו פועלים לפי מה שמכריח אותנו. כל פעם שתהיה לך שאלה על מישהו, תגידו, אין הוא רובוט, אין לו בחירה, וזהו. וההבנה הזאת אמורה לעזור לי במשהו? היא לא יכולה לעזור לך, כי אתה רובוט. בסדר? מה אתה רצית להגיד? אני רציתי להגיד שאם הכל היה רק סיבתי, אז
שלו היה עצור, אז הוא לא היה פועל בכלל לשנות את זה. הוא טוען שהוא רובוט. זה לא משנה, זה לא יכול להיות שהכל יהיה משהו. בעיקרון לא יכול להיות שהכל יהיה משהו אחד. לא, זה לא מה שאני אומר, אם היה רעב, אז יש סיבה לזה, למה בכלל ילחם בזה? כמודל. לא יכול להיות שהכל הוא רק סיבתי או רק אקראי. אם הכל רק סיבתי, לא היינו מדברים על זה. אם הכל רק אקראי, לא היינו מדברים על זה. כמו שאנחנו לא מדברים, יש פה מקום או אין פה מקום, כי יש מקום. מה זה אין מקום? מקום. אתה לא יכול לדמיין אין מקום, אתה לא יכול לדמיין אין זמן, לכן לא מדברים על זה, לא מוכיחים שיש מקום וזמן, לדוגמה. לא צריך להוכיח שהמציאות קיימת כי היא קיימת. אתה צריך להתחיל להוכיח שהמציאות קיימת, אתה לא יכול לדמיין גם אין, אז יש, כאילו. טוב, הבנו את זה? רגע, אני רוצה להגיד את זה. כן. יש סיבה וזמן, אז יש תוצאה. אני לא יכול למצוא סיבה מחייבת בספר. נגיד שזה אני מבין. ומי אמר שזה נכון? הרי תבין לא. עכשיו, נכנסנו פה לבעיה נוספת. למצוא מחייבת, איך אני מחייבת? נכנסנו פה לבעיה נוספת. כי אם אין סיבתיות, אז גם אי אפשר להגיע לשום דבר בשכל שהוא מחויב. הרי מה הפירוש מחויב? בשכל, שאתה אומר, אני רוצה למצוא מה מחויב ומה אני בטוח, מה האמת. הרי מה זה למצוא את האמת? למצוא את האמת זה משהו שיש הוכחה שהוא נכון. אבל גם כל המנגנון של להוכיח את האמת, גם הוא מבוסס על סיבתיות. מנגנון של הוכחת האמת, גם הוא מבוסס על סיבתיות. מי אמר שזה האמת? הנה ההוכחה. מה הקשר? אולי זה ככה וזה הפוך. עכשיו, אלה אם כן, דבר מחויב מצד הגדרה שלו. לדוגמה, מה ההוכחה שיש פה קיר? כי אתה רואה קיר. האם כשאתה רואה קיר, זה מחייב את זה שיש פה קיר? לא. למה זה לא מחייב? כי זה לא אותו הגדרה. אם ההגדרה של רואה קיר וההגדרה של יש קיר זה אותו הגדרה? לא. לכן, זה שאתה רואה קיר, זה לא הוכחה שיש קיר. זה אותו דבר. זה אותו דבר. זאת אומרת, אם אין... עכשיו, אז מה אתה יכול להוכיח? אתה יכול להוכיח, אם אני חושב שאני רואה קיר, אני יכול להוכיח מכך שאני חושב שאני רואה קיר. ולא מעבר לזה. ולכן אומר לה, אתה לא יכול להוכיח כלום. או שזה כך... אז אני אשאל אותך, ומי אמר שאתה בכלל רואה את הקיר? תגיד, כי זה מה שאני מרגיש. אבל זה מה שאתה מרגיש, אמר שזה ככה. גם להוכיח משהו, זה בעיה עכשיו, כי גם הוכחה מבוססת על סיבה ותוצאה. אבל מידה ניסה, אני לא יכול לשלול אבל שיכול להיות סיבתיות. עוד פעם? אני יכול להוכיח בהיגיון שלא יכול להיות סיבתיות. לא. מזה אני לא יכול להוכיח. גם לא את ההפך. כן, לא. לא משנה מה, כששאלת האם אני יכול להוכיח, לא. אי אפשר להוכיח שיש סיבתיות הכרחית, זה אני. אבל אני לא יכול להוכיח גם שאין סיבתיות. תקשיב, הדרך לצאת מהלופ, לפי מה שהסברתי לך שכתוב בספר להיות אלוהים שמדבר על הנושא של סיבה ותוצאה, מוסבר שם כזה דבר. מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל לעומק. מה זה סיבתיות? סיבתיות זה רצף, זה צורות שונות בזמן ובמקום, הקשר בין הצורות השונות בזמן ובמקום. האם הקשר ביניהם